כבר 18 שנה שהתעוררות בירושלים היא הכוח האקטיביסטי הכי בועט בעיר. בעבודה במועצת העיר, בחירום, בשגרה, בשטח, ביוזמות חברתיות, התעוררות תמיד נמצאת שם. עם אותה נחישות, עם אותם הערכים, ועם אותה אהבה ענקית לירושלים ולירושלים. אבל לא הגיוני שב-2026 נעשה דמוקרטיה כמו שעשינו ב-2008. אין שום סיבה לחכות לבחירות ולהשפיע רק פעם ב5 שנים. הגיע הזמן לחדש ולהתחדש, ולכן מהיום אנחנו מציגים מודל חדש של השתתפות והשפעה. זה הזמן להצטרף כמשקיעים ומשקיעות להתעוררות בירושלים. מיום הקמתה, התעוררות היא סוג של נס פוליטי. מקום שמצליח לגדל דור אחרי דור של מנהיגות צעירה, מקומית ושורשית. דתיים וחילוניים, ימין ושמאל, מרכז, ביחד. התעוררות היא גם נס כלכלי. מעולם לא עמד מאחורי התעוררות תיקון כזה או אחר, תוכנות, תקציבי ממשלה וגם לא תרומות מחוץ לארץ. מיום הקמתה היא מתקיימת בתקציבים נמוכים ורק מתרומות של יחידים. ירושלמים וירושלמיות שאכפת להם מהעיר, מזדהים עם התנועה, עם אנשיה וערכיה ורוצים להיות שותפים לדרך. היום אנחנו מתרגשים להשיק דרך חדשה להיות שותפים לדרך, ומנפיקים את התעוררות להשקעה של כל אוהבות ואוהבי ירושלים. בהשקעה חודשית קבועה בסכום לבחירתכם ועד 80 שקלים לחודש, תוכלו להיות יותר מעורבים מאי פעם. גם תומכים בפעילות התנועה וגם מקבלים גישה למערכת ששמורה רק לכם. הצבעות, דיונים, תובנות, מסקנות, זה אשכרה אפשרות להשפיע על העתיד של ירושלים, עיר הבירה של כולנו. שנמצאת בשנים אלו בצומת קריטית במאבק על עתידה כעיר ציונית, משגשגת, סובלנית ויצרנית. אתם מאלה שמסתכלים מהצד או מאלה שמצטרפים לשולחן קבלת ההחלטות?